שלום שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך. הזכרנו את דברי הרב רוטנבורג, שעליו שאין אבילות בקטן, לא מספרים את הקטן בשבוע שחל בו, ולא מחפשים את בגדיו, כדי להכניס אותו לאווירה של אבילות. על חורבן המקדש. אמר תרומת הדשם, יש שני טעמים. טעם ראשון זה חינוך. על כך דיברנו אתמול. לא חינוך להרגל מעשי, אלא כדי שבסופו של דבר נוכל להקנות לו השקפת עולם, יתעניין לגרות את הסקרנות שלו, ישאל מה זה ועל מה זה ונסביר לו. והטעם השני זה עוגמת נפש. מה פירוש של דבר עוגמת נפש? עוגמת נפש פירושו של דבר, כשרואים ילד לא מסופר, רואים בגדים לא מחוספסים, והולך מרושל, אנחנו מתמלאים עוגמת נפש. זה ישפיע עלינו, אנחנו ההורים. אפילו הוא, הילד, מסתובב ככה. זה מעציב, זה שובר את הלב. מי שפעם אחת נכנס לנחם, בבית של אבלים, ורואה איזה ילד קטן יושב ליד אמו על הרצפה, זה שובר את הלב. רואים ילד קטן, בימים אלו לא מסופר, אתה יודע למה הוא לא מסופר. הוא הולך עם בגדים לא מכובסים. זה מעורר אצלנו עוגמת נפש. זה מעמיק את תודעת השבר. והחורבן, לחוש. עד כמה הימים אלו, ימים ללא בית מקדש, הם ימים שהם קשים עלינו והם בלתי נסבלים. שואל תחומת הדשא, מה ההבדל בין שני התירוצים להלכה, שני הסברים, אם מטעם חינוך או מטעם עוגמת נפש? תשובה פשוטה. אם מטעם חינוך, כל ההלכות האלה נוהגות רק בילד שהגיע לגיל חינוך. ילד קטנטן, אין מה לחנך אותו. בזה שתינוק או שילד בגיל 3 או בגיל 4 לא תספר אותו, לא חינכת אותו. אבל זה משום עוגמת נפש של המבוגרים, אין כל הבדל אם זה ילד בן 4 או ילד בן 10. המטרה זה לא הילד, המטרה זה הסביבה. כך כותב בעל תרומת הדשן, שזה, לא סליחה, סליחה שכחתי, זה לא בעל תרומת הדשן, אומר את זה, זה המשנה ברורה בשער הציון. הוא זה שמזכיר את הנפקמינה הזאת, את ההבחנה הזאת. לא תרומת הדשן, אלא הוא לוקח שני הסברים של תרומת הדשן, ואומר שזאת ההבחנה, ההשלכה משני התירוצים. ומכאן נתעורר את השאלה, האם ילד קטן צריך לצום בתשעה באב. ועל כך נדבר בעזרת השם ברגע של חינוך הבא. יהי רצון שתשרה ברכה בעבודתנו החינוכית. שלום שלום.